רגע, זה סרטון פרידה? למה פרידה? כי אני נוסעת לשליחות. לא אמרתי לך? אז זה הזמן, בצער רב. בצער רב. לפרידה חלקית. פרידה חלקית. זה לא פרידה, זה להתראות. נכון. אז אנחנו ממשיכות ללמוד את הדף היומי, בעזרת השם. ואנחנו כן. מאוד מאוד מקוות שגם אתם ממשיכות ללמוד את הדף היומי ולהחזיק ראש, גם כשממש קשה לנו. ממש. אבל אנחנו לא נהיה כאן כל שבוע עם דף משלהן, כי אנחנו עושות הפסקה מתודית, עד שאני אחזור, או שתבואי אליי לארצות הברית ונעשה בינג', נראה. אבל תודה שלמדתם איתנו, תודה שאתם לומדות דף יומי. איזה מזל שהדף היומי הוא לשבע שנים, כי חמותה נוסעת רק לשנה או שנתיים, אז מיד אנחנו חוזרות. בקטנה. אז תמשיכו ללמוד את הדף היומי, תמשיכו לכתוב את המחשבות שלכם בפייסבוק, באינסטגרם, סרטוני טיק טוק, הכל אפשרי. תודה רבה על כל התגובות לאורך השנים, זה באמת לי אישית היה תענוג גדול, מעבר ללמוד עם חמותה, שזה תמיד אני אוהבת, אבל לשמוע אתכם ולקבל ממכם תגובות ולדעת שאתם, שאנחנו לומדות בינינו, אבל שבעצם יש לזה הד בחוץ, זה היה לי מאוד מאוד משמעותי. תודה רבה. הרבנית מישל פה, והדרן פה, ויש לכם את כל הכלים להמשיך וללמוד. מאמינות בכם, ניפגש עוד שנה, שנתיים. חילכן לאורייתא. חילכן לאורייתא.